זה קשה, תתרכזי טוב טוב. בן אדם קשה לו לשאול שאלות רק כשהוא חושב על ההשלכות המעשיות של זה. כי הוא מפחד. כי הוא מפחד. אם אני אבין, אז אני צריך לעשות ככה, אני צריך לעשות ככה. תתרכזי עוד פעם. בן אדם... לא, פשוט אני לא יודעת מה לשאול. אז יש שאלה אחרת, נסביר לך מה לשאול. תשאלי, מה אני רוצה? אמרתי לך, תנסי להבין את עצמך, בפשיטות. מה לשאול, מה אני רוצה? מה יעשה לי טוב? למה אני אוכלת ארוחת? אוכלת ארוחת בוקר? למה אני אוכלת ארוחת בוקר? מה אני רוצה? מה מניע אותי? זה הכל שאלה פשוטה. תנסי להבין למה את אוכלת ארוחת בוקר, זה הכל. כי אני רעבה, אז מה אם אני רעבה? לא רוצה לסבול, למה אני לא רוצה לסבול? זה מאוד פשוט, שאלה מאוד פשוטה. תנסי לגלות למה את לא... כי אני עוד לא רוצה לסבול, אבל למה אני לא רוצה לסבול? עכשיו רגע שנייה, אני מנסה לשנות את החוויה. אני לא אומר לך אל תאכלי, אני לא אומר לך תאכלי. אני רוצה לשנות לך את החוויה, שכשתאכלי, שכשתהי רעבה, את תחווי כאילו את שבעה, ואף על פי כן תאכלי. זה לא משנה לך שום דבר בפרקטיקה. זה אמור לשנות לך את החוויה, שאתה תחיה פה בעולם, אבל אתה תחווה את זה אחרת. רגע, אם נשמעת ההרצאות זה ישנות בחוויה? אם, זה לא פונקציה של אם תשמעי, זה פונקציה של אם תביני. אם תביני, אני לא שמעתי את ההרצאות ואני טוב לי. לא, גם לפני מה אני טוב, אני חושב שיש הרצאות. זה גם מי שלא ישמע, זה פונקציה, ואם מי ששומע, יש הרבה אנשים ששומעים הרבה דברים ולא טוב לי. אבל אתה בא מנקודת המוצר שלך, כי ניסיון החיים שלך, והדברים שאתה למדת. אוקיי, נגיד. ולהעביר את כל זה לאנשים, שבאים מהרבה רקעים, עם הרבה חוסרים בידע, שגם אם אדם יכול להיות דוקטור למדעי המשהו. כן, למדעי המשהו. כל הידע שלך בשבילו זה חדש. זאת אומרת, יכול להיות שמה שאתה מבין... זה לא כל כך חדש, זה דרכי חשיבה שונה. הוא מתאר שתהליכים וזה, ודברים שאולי, לא יודע אם אולי אתה יחיד, אבל איך אתה בעצם, איפה נקודת החיבור שלך עם אנשים אחרים? זה בדיוק מה שרציתי להגיד. למה הגעת למסקנה? איפה נקודת החיבור שלך? שותי העם והחמורים. אתה שאלת עוד שאלה ואתה תזכור אותה ותשאל אותה תכף. אתה שואל, למה אני, איפה נקודת החיבור בין התיאוריות היפיפיות האלה? הוא אמר לכם קודם משהו שאין תלבושת לדברים. אולי אני לא הבנתי אותו, אבל אני אשאל איך בעצם, מה לעשות שרוב בני אדם מונעים על ידי צורך לשרוד, או להצליח, או כל מיני אלף אחת. מונעים על ידי הרצון שלהם. בעצם רוב בני אדם... ויש גם כאלה שרוצים להתאבד זה כדי לא לשרוד. כל מיני אינטרסים של, אני רוצה ככה וככה, אבל כמה שתגיד להם, אתה צריך להיות מאושר, זה עדיין... אני לא רוצה להיות מאושר. הם עדיין ירצו את מה שהם רוצים. שירצו. ואיך בעצם... אני לא שולל שום דבר. אז אתה כאילו לא רוצה להגדיר. בפשיטות ובתמימות מה שנקרא. היא שאלה אותי מה לשאול, אתה שמעת שהיא שאלה מה לשאול, מה עניתי לה? מה לשאול, איזה שאלה היא צריכה לשאול שתוביל אותה אל האושר המיוחל? מה אמרתי לה, מה לשאול? לא זוכר. אמרתי לה, תאכל את ארוחת בוקר? למה אני אוכל את ארוחת בוקר? זה הכל. אתה יודע למה תאכל ארוחת בוקר? אתה עכשיו יושב, נכון? זה יש לך בחירה? לא, זה אחראית. אקראי? את באמת חיה אקראי? לא אקראי, אני אוכלתי, כבר התרגלתי לכל ארוחת בוקר. לא, לא. כולים, אני לא ארצה, אני אוכל. אוקיי, נגיד, אבל למה זה ככה? אז אני רוצה, אם את רוצה, לא תוכלי מה. כן, חכה. אני הולך לדבר הכי, תקשיב, אני הולך לדבר הכי בנאלי בעולם. אתה יושב על כיסא? תבין למה אתה עכשיו יושב על הכיסא. הכי בנאלי, כן אני רוצה, כן לא אוכל, אבל למה זה לא אוכל? אתה נותן ידע שהוא קצת גולמי, לא יודע, ידע. עכשיו, בני אדם שכמו שאומרים על הקבלה, שרק בגיל 40 התחילים ללמוד. אותו דבר, אתה בא עם ידע שהוא אולי גבוה ועמוק ומסכים. אבל הוא פשוט, אני מפשט לך אותו, שזו על השאלה שלך. עדיין, יכול להיות שאנשים שאין להם רקע או אין להם זה, יכולים לפרש אותו בכל מיני דרכים. בכל מיני דרכים שלא בטוח שזה, כמו ש... שהתכוון המשורר. כן. אז אני אומר לך מראש, גם אתה וגם כולם מבינים אותי לא נכון. אבל אף על פי כן, אם תלך עד הסוף, תגיע לקצה גם בלי קשר אליי. מראש אני חוסר לך, כולם מבינים אותי לא נכון. ואף על פי כן, אני מחפש את האמת, תגיע להבנה שהיא מעל מה שאני אומר. היא מחוץ. אני לא רוצה שתסכים איתי. אני רוצה שתסכים עם האמת שהיא מחוץ להגדרות של מה שאני אומר. לכן גם אם היית מסכים איתי, אתה לא באמת. גם אם תסכים איתי, אתה לא באמת. כי מה שאני אומר זה עדיין הגדרות, עדיין לא מחוץ לכל ההגדרות.
כן, בכל מקרה, אני אומר... לגבי השאלה. כן, אתה שאלת, בוא תחזור על השאלה. השאלה היא, אני קצת יודע, שאתה עברת כברת... לא מה שעבר, מה שנקרא. כן, עברת כברת דרך, שהייתה לא פשוטה וארוכה קצת, ו... יחסית זה היה מהיר. לא משנה, הוא עדיין דרך. עשית על זה סוג של דרך מסוים. ואתה היום מעביר אנשים דרך שאתה חושב שהיא קצרה יותר. מצד אחד, מצד האמת, אין לך עדיין ניסיון להעביר לפחות אחד, אלא כן אני יודע שיש אישהו. זה לא משנה, אין אף אחד, אני היחיד בעולם, בוא נתקדם. למה אני חושב ש... אולי הדרך שאתה היית צריך לעבור, אולי אנחנו צריכים לעבור, אולי דרכים אחרות, למה דווקא דרך הזאת? תקשיב משהו פשוט. הוא שואל, אם אני התאמצתי, למה אני חושב שאפשר לקבל את הכל יותר בקלות? זה בעצם השאלה. כן, הבנתם את השאלה? אה? כן. התשובה לשאלה הזאת היא פשוטה. אתה עכשיו נמצא, מחפשים נפט. הנה, דוגמה, חיפשו נפט. הם מצאו נפט, עכשיו הוא אומר, תחפשו פה את הנפט. זה הכל. כולם מחפשים מטמון. איך להיות מאושר, לעשות ככה, לעשות ככה, לעשות ככה, לעשות ככה. מחפשים, מחפשים. אתה נמצא בכל כדור הארץ, אתה צריך לחפש בחלל את מפלצת הספגטי המעופפת. אבל אולי אתה כבר ליצור קצת סרטון שצריך תהליכים, להשאיר... רגע, חכה, חכה, חכה. אתה תחכה, אתה תחכה. כולם רוצים להיות מאושרים, יכול להיות, בסדר, ומנסים לעשות תהליכים, תהליך של מדיטציה, תהליך של ויפאסנה, תהליך של צומות, תהליך של זלילה, תהליך של בילוי. כולם כל הזמן נסיינים, מנסים ניסיונות איך להיות מאושרים. עכשיו, לא משנה איך מצאתי, עברתי, חיפשתי, גילו לי, לא משנה, אני אומר לך, תקשיב, אני מצאתי שאם תלך לשם, שם, תראה את הדבר הזה, שם נמצאת התשובה. אז לך יש פור, כאילו לך, מישהו אומר לך, תחפש פה. עכשיו, אתה יכול להגיד, עזוב, בוא נחפש בכדור, ואם לא נמצא, נחפה נשמע לדבר. אולי יסוד, אולי יסוד בכל העסק הזה? לא. זה דווקא יגיע. החיפוש, לא. אתה אומר, אולי צריך דווקא לחפש, זה כמו לך לסבול. זה אומר מזוכיסטים. אני חייב לסבול כדי להיות מאושר. לא. האושר הוא פונקציה של הבנה. הוא בלתי תלוי. הוא פונקציה של הבנה. תבין את האמת, תהיה מאושר. תבין את הסיבה הראשונה, תהיה מאושר. מה זה נקרא תבין את הסיבה הראשונה? תבין את הסיבה הראשונה, סלש תבין את האמת, סלש תבין את המציאות, סלש תבין את הרב. פירושו תבין את המציאות עד הקצה האחרון, דיינו תבין שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. הסיבה הראשונה פירושו להבין שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, זה נקרא להבין את הסיבה הראשונה. בזה תלוי האושר, בהבנה שהיש ואין הוא אחד. אתה יכול להגיד עכשיו מה אני צריך לעשות כדי להבין את זה. אבל בזה זה תלוי, אני מגלה לך, תדע לך אדון X. אתה מחפש את האושר, תדע לך, אתה... משה, משה. משה. אה, לא משנה, לא משנה. משך ל... יהושע הפרוע. בסדר? בוקר טוב אליהו, תסתכל. אדם מחפש, מחפש, מה לעשות? לא יודע מה לעשות, איך להתמודד, מה? לא, תקשיב. יש פתרון אחד לכל הבעיה. אם תבין שהיש ואין הם אחד, תהיה מאושר. עכשיו, זה נשמע בדיוני. אני יכול להבין שיש ואין הם אחד. מה זה אומר בכלל? אז אני אומר לו עכשיו דבר הכי בנאלי בעולם. אתה יושב על כיסא, למה אני יושב על הכיסא? אתה רוצה משהו, למה אני רוצה את זה? ואל תקבל תשובה, שום תשובה, עד שלא תגיע להבנה כל כך חזקה שלא תהיה לך שאלה. מה זאת אומרת? אל תקבלי את זה כי ככה אני רגילה, כי זה אקראי, כי ככה אלוהים רוצה, כי יש לי יצר הישרדותי, כי ככה חינכו אותי, כל קשקושים. אני חייב להבין למה, מה האמת, האם זה באמת מחייב אותי? האם זה שככה אני רגילה? אני אמורה לקבל תשובה? את אמורה להגיע להבנה שתעלים לך את השאלה. זאת אומרת, לא תשובה במילים. לא, במילים. סתם, בהפוכה, זה לא משנה, אל תגדירי את זה. לא, אין בזה תשובה. זה שכל שלא יהיה לך בו שאלה, שהשאלה תיעלם. אם את מספיק פעמים תשאלי את עצמך למה אני רוצה לאכול, ואל תקבלי את זה כי יש כוח שגורם לי לרצות לאכול, ולמה הוא רוצה. מה הסיבה הראשונה? את בסוף תחווי שיש ואין זה אחד. וזהו, וזה סיימת את הסיבה, ואתה שלך את הכל. ואם יש... ואין תרגול? אם יש אנשים ש... זה התרגול. לא, אני אומר כאילו, ברגע שזה... זה דבר פשוט, זה דבר פשוט. רגע, ברגע שנחשפת לזה, אז ברגע שנחשפת לגילוי הזה,
אני לא גיליתי את זה. להוויה הזאת, לתחושה, כי זה מתחלף לך המנגנון. אוקיי. זה כמו שאתה פוקח את העיניים וזהו. משהו כזה. איך עושים את זה? מה הדבר הכי פשוט לעשות? הדבר הכי פשוט, הדבר הכי פשוט לעשות, זה מה שאני מציע. מה זאת אומרת? אני אומר לך, אל תנסה לשנות. הדבר הכי קל בעולם לעשות, שאת אמרת קשה, זה להבין. לעשות, זה לא כרוך בלעשות משהו, זה לא כרוך בלחשוב בצורה מסוימת, זה לא כרוך בלשקר לעצמך, זה לא כרוך, אל תשני כלום. אתה רוצח, תמשיך לרצוח. אתה לא, אתה מציל חולים, תמשיך להציל חולים. אתה רוצה לעבור מקצוע, תעבור מקצוע. לא אומר לו, תמשיך לרצוח. אתה רוצה להפסיק, תפסיק. לא משנה. כן, אבל אתה אבל שני... אל תשני כלום. זאת אומרת, אם תשנה, לא זינן שלך, זה לא מתעסק בזה בכלל. אתה רוצה לשנות, תשנה. כן, אבל אתה, יש שאלה שנקרא שאינו יודע לשאול. אז כן. תשאל את השאלה הבנאלית. הבנאלית, למה אני רוצה, מה אני רוצה, מי אני, שאלות בנאליות. אבל זה לא שאלות בנאליות, מי אני, או דברים כאלה, זה שאלות ש... אם אתה באמת תתמקד בזה, אתה תגיע לתשובה. עזוב, כמה זמן בחייך שאלת מי אני? הרבה. שבאמת התמקדת, אמרת, אני עכשיו חייב להבין מי אני. הרבה, אבל אני יכול לענות הרבה דברים, כמו אני ככה, ואני כזה, ואני כזה, ואני מוגדר... עוד פעם, אתה למדת בחייך מקצוע, נכון? למדת לקחת כמה שנים. ויש הרבה דברים שאתה יודע היום, לקח לך הרבה שנים ללמוד אותם. כמה זמן, מבחינת שעות, ישבת לשאול, אני חייב להבין מי אני. לפני זה, אחרי זה. לא מספיק, לא מספיק. מה זה מי אני? זה באמת שאלה? אני רוצה להבין מה אני, מה זה מי אני, לא מי אני. שאלה גדולה, מה זאת אומרת? מה אני? זאת אומרת, אני, מה אני? זה שאלה פשוטה, זה שאלה פשוטה ומורכבת מאוד, ביחד. אז במקרה יש מישהו שכבר מגלה לך את הדרך, חוסך לך את המהלכים. אבל מה שאני בא לומר, זה לא... זה הדרך הכי קלה בעולם, כי אתה לא אמור לשנות שום דבר. אתה לא אמור לשנות כלום. אתה רוצה לרצות, תרצה, אתה רוצה את אהבת אכילה, אם תאהבה, בלי תאהבה, אם... לא, זה ברור, שזה... זה לא משנה, זה ברור. השאלה היא, בדוגמה, נדע כל פעם אנחנו נכנסים לך לקטע הזה, שתהיה לנו איזה סוג של סנאריו, לא איך זה עובד אצלך בראש. אני שואל מי אני, אוקיי, מה אתה עושה? אז אני אגיד לך מה אתה עושה. דיברנו על איסוף ביתה, מה אנחנו יודעים על זה? אני שואל את עצמי מי אני, לא דבר עצמי, אני אליעד. עכשיו אני רוצה שנעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך. אחר כך נמשיך את השאלה שלך. יאללה, בסדר. בבקשה.